בשבעה באוקטובר יש רק איש אחד שהוא השם, הוא הראש, הוא השם. הוא הראש, הוא השם. אבל ב-14 באפריל כולם יש להם קרדיט, תודה, תודה לביידן, לבריטניה, לצרפת, תודה למדע, תודה לטכנאים, תודה לאלביט, תודה, תודה לתעשייה האווירית, תודה לרבין, תודה, רק אחד, כן, אנחנו לא אומרים לו תודה. בנימין בן צילה, הוא מחוץ לאירוע הזה, איך כתב רם בן ברק? למרות נתניהו, לא בזכות נתניהו, זה היה למרות נתניהו. חבר'ה, מה יהיה? מה יהיה עם המרמרת? מה יהיה? תגיד לי, איפה היה כל המדע שלכם בשבעה באוקטובר? איפה היו כל הרפאל והתעשייה האווירית? ואיפה כל החינוך לטכנולוגיה? וכל... מה אמרת לי שם? חרטטת לי. ראיתי שעטילה, השומפלבי, גם הישראל החילונית. איפה היו כל הישראל החילונית וכל הזה? וחיל האוויר שלכם, איפה היה בשבעה באוקטובר? איפה היו הטייסים? איפה? לא הבנתי. שם רק ביבי היה? רק ביבי היה שם? קודם כל צריך להגיד תודה לבורא עולם. כפי שאני קם בבוקר ואני אומר קודם כל, לפני שאני פותח את העיניים, מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. זה קודם כל, לפני שבן אדם מתחיל את היום. לא כוחי ועוצם ידי. לא כוחי ועוצם ידי. הכל יש לנו בעזרת הקדוש ברוך הוא, זה דבר ראשון.